אבון טל משתן נבואה מסמס לי, אומר לי שכל האינסטגרם בטוח שהוא גנב את כל גלגל מהרינגטון של האייפון בגלל הסרטון שעשיתי. אמרתי לו, אברהם, תגיד לי, אתה נורמלי? שלושת רבעי שירים בעולם מתחילים ככה. אומר לי, מה פתאום, כולם בטוחים שזה רק כל גלגל. התקשרתי. אמרתי לו, הלו. אברהם, תקשיב שנייה. It's me. לא יודע איך להגיד לך את זה, אבל זה לא... I've been wondering if after all these... זה לגמרי לא רק אתה. ילד של אבא, על מה אתה חולם? אז זה א', מה בוער לך בלב? זה קטע מוזיקלי כזה, אתה מבין? כמה טוב שבאת. אם תלך מי יחבק אותי ככה? אם זה פשוט נשמע דומה. נשמע אותי בסוף היום. היום שהתנפץ עליי, עשה אותי קשה מדי, שכחתי מעצמי ודי, הייתי, לא הייתי אני. לא הכרת את השירים האלה. Someone please call 911. אני יודע ש... אני יודע שאתה מלחין לבד. מלחין לבד, בלי רפרנסים. Tell me I just got shot down. מה לעשות שיש עוד שירים? אברהם, מה לעשות? In my heart, לילה, אילו. בסדר, תירגע, זה לא אומר עליך כלום. תחת קישור. מה זה אומר? מה זה אומר? כל הלילה גילינו. לא, פשוט התחלות דומות של שירים, זה קורה. אנשים... אברהם, אברהם. אבל כל הזמן הזה... נשבע לך, אתה לא מעתיקה. אף אחד לא חושב שאתה מעתיקן, אף אחד לא חושב שאתה מעתיקן בגלל שההתחלה של השיר היא דומה, אף אחד לא חושב ככה. To the river, to the alley, to the forest of the road, on a ferry, on a highway, gotta find a place to go, to the desert, to the water, through the mountains, close to coast, drive. די, תקבל את זה, לא כל כאילו... Where you wanna go now? יאללה, כוסמק, אז יש עוד שירי. אברהם. Where you wanna go now? אז תגידי לי, איפה כל החברות שלך? אני רוצה לראות ידיים, תגידי מה יהיה הסוף איתך. כבר לא יורד על הברכיים, הופה, עושה לי הופה. תגידי מה יהיה איתך, מה יהיה איתכן בנות? מה זה? תגידי מה זה? עושה לי צ'יקי צ'יקי דמה דמה ככה כל היום. אמרתי להיום זהו כל. זהו כל גל גל, yeah, oh, yeah, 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 yeah.